יאללה, 2-2. אברהמי פצוע. תומר בשער, מחליף אותו. אמסילי פה מחליף. שתי שוערים פצועים. הכנסנו פרוח לשער. סליחה רוי. צא עליו, צא עליו! גליץ'! איזה שוער, יאללה. תראו אותו. בופון. יאללה, מה נכנס גולים כבר? נו! זה נכנס. לא. היי, תומר! טוב. יאללה, חילוף. אני מגן שמאל. חילוף מכריע. בעל כלים שבפייסבוק אתה מת. איזה דפוק, זה סרטון של 40 דקות. נו! יו! אמצע. יופי. רוץ! חזק! רוץ. ניזהר, לא נשלח לי. לא. רוצו על הכדור, אל תחכו שהוא יבוא. שלי. בפסים, לא גבוה. בום, נו! טוב, זה נכנס. יש! 3-2! גדול, גבי! תומר, מהיום אתה שואל. תמשיך. הסטטיסטיקה עולה. אמסילי עם השער השני שלו בטורניר. רמוס, מה קרה? נגיד ככה, לעלות למעלה אני לא יכול, לצד זה הכי כואב. אני יכול להגיד לך את זה שפעם שראיתי דעתי. למה אתה מלחיץ ככה? לא, תהיה בסדר. להיות שוער זה מקצוע מסוכן. כן, חילוף מנצח, זה הכל בזכותי. אמרתי לך, מה אמרתי לפני זה? חילוף מנצח. אמרתי להפסיד ככה. אני אמרתי פה חילוף מנצח וצדקתי. אין לו גבר, הוא לא יודע. יופי, חוץ שלנו. תומר. לא, אנחנו ממשיכים. יו! לא, הוא אמר להם. אנחנו משחקים עד שהגמר עוצר. הוא אמר להם את הפחונה. לא, יש להם הערכה גם, אנחנו יכולים להמשיך. יו! יש! 4-2 אלקבץ. איזה יופי. עידו! לפחות מקום אחרון לא הפסדנו. תלבוני! הנה האמבולנס שלי, אני פה!
שלח את אלקבץ, יופי. פילברי, יואו. 5-2. לא. כן? וואו, בחורה עצרה על הקו. חלאס, זה מנגן, זה באמת לא יפה כבר. כל פעם נעשה. איזה שוער, יא. בלברי, היי כאן. פוח. מה פילברי? יו, אחי. אנחנו צריכים לשים 19. סיל גליץ'. שים לב, הוא בא אליו. יאללה חבר'ה, אני קופץ לבולסון. למה? תן את הצבעים, היה צריך להחליף הצבעים. תראה. מה אתה קופץ לבוסמן? לא נורא ילד, לא נורא, בסדר. שוער. שוער בחאווה. לא נורא ילד. כולם מקבלים גול בין הרגליים. 4-3. אברהם נוסע לוולפסון. בא לי להיכנס חלוץ. עומר, לא נורא, בסדר. אל תהיה מפגר, אתה לא נוסע עכשיו. פה! אתה תלך לחדר מיון, אתה יודע כמה זמן זה? מה אתה רוצה שאני אעשה, שאני אשאר ככה? אם אני אקום מחר בלי יד? איזה בלי יד, דפוק, זה מקסימום, תלך לי לניאדו. מקסימום. אני רוצה שבערב חג אמא שלי תהיה איתי בלניאדו, מה רציני? אוי, מה זה קשור, אחי? הייתי במיון בבלינסון, בדיוק אחרי 20 דקות יצאתי עם שבר. אחרי 20 דקות עם גבס, הכל שפצרו לי. איזה בבכה הוא השבר. איזה בבכה הוא, המפרק של הזרת. די. רציני עכשיו. תפוס. למי אין כוח? סרט בא לי חלוץ. לא. 7, אמסילי, 7. לא טוב. טוב ילד. למי אין כוח? מה אני אעשה בחלוץ? יואו. יש שוערים שמפקיעים, פילברי. הנה. די! מי יחליף אותי? אברהם, תחזיק את הפלאפון, אין לי כוח. תגיד, אתה רוצה סתירה ממני? תראה, היד שלי בצבעי הקשת. אחי, בטורניר הבא אני אומר לך... צלם את היד, תראה איזה יופי. כל היד שלי בצבעי הקשת. בכיין. מנקין, עוד שנייה אני אראה לך מה זה בכיין. אני אצא עליך, אני אתן לך בעיטה לפנים. נו, זה לא טוב. גול שלהם זה תיקו. היי! לא, באמת, מה אני יכול לעשות? תגידו. אמסילי. למה אתם נותנים לי לבעוט? אם אני עובר עוד. ברור. לא הלכת קצת יותר רחוק? 4-4. חייב שוער נורמלי, אחי. נו. יואו! לרדת, לא נשאר למעלה. בסוף יהיה פנדל אם אני אכנס, אחי. אלקבץ, למטה. בלברי, תעלה, תזוז, אל תעמוד. הנה הגול. בום! למה הוא לוקח עוד צעד יש! 5-4. אלקבץ, משלשה.
איזה יופי. אנחנו הולכים לפי הגמר. ככה. מספיק, מספיק, יאללה, ניצחנו. כיכרון נגמר? אני יודע, אני אתראה בכוונה כדי ש... יאללה, זהו? לא, אלקבץ, סיימו איתם, לא יפה. גם הולכים. אז יאללה. אפסי פנמץ, מקום לפני האחרון. היי, קמע. תגובות, תומר. תכלס היינו אפסים, אני אגיד את האמת. יוצא, לא נורא, טורניר ראשון, נלמד, פעם באה נצח, הלאה. הלאה אפסי פנמץ, הלאה. כל הכבוד. כל הכבוד. עידו, תגובה למשחק. תגובה למשחק. היה משחק קשה, באמת נתנו הכל. ורואים תוצאות, ניצחנו, ראית מה זה? כן. כל הכבוד פלוגה. משחק על המקום האחרון, אבל בסדר, לא נורא. אדון לחוץ, מה יש לך להגיב על המשחק? שתי גולים תענו. קחו לי את הרגל. שתי גולים. עדיין בלחץ האלה. צלם את הנעליים כפרה. צלם, תראה. קבץ, נמסור רחובה, לא תפחד. אלקבץ, תגובה למשחק. היית יכול לתת לי אותה פס. אלקבץ לא מגיב, שלשה. רביעייה. רביעייה או שלשה? רביעייה הוא שלו. רביעייה. לא מחר היה מוכן למסור לי. לא נורא. כל הכבוד. רגע, אבזילי. טוב, תמלאו זריז ובואו. טוב, מקום לפני האחרון, זה נחמד. טורניר ראשון.